שוב לוקח את זה לבד לגמרי, מכריח ומחטיא. מכריח ומחטיא, כי זנה הסתובב על הקשת במקום להיות מתחת להגנה. יופי של מתפרצת של הבולגרים. מאז הרבע הראשון קוק דרך הרצפה, איבנוב חוטף, זכרייב שולח את זה לרמברד, ורמברד כל כך מהיר. מחטיא, ריבאונד התקפה, גם זה בחוץ. בסוף עוד כדור חוזר אצל קדיר, לא, הוא מאבד אותו. היציאה קדימה של רמברד, מניח עוד שתיים. שלוש, עולה levypallossa on vahvasti Ivanov. Rembert kolmen pisteen heittoon ja nytten. לא משנה אם מחליפים או מראים הגנה אחרת של פיק אנד רול, יש יתרון על הגבוהים הגנתית. רמברד עם זה כאן לחצי דקה. ולפתח משחק פנים. רמברד, כך בזריקה, יס, יש גם עבירה. Буде у нас Олександр Сюзов грати четвертим номером. Грає доволі такі. Дніпряни сьогодні підібрати під своїм кошиком занадто багато. І рем...
למברט על זלמנסון, עובר אותו זלמנסון, שומר לא רע, אבל רמברט באמת רובינסון פרוטי מישולי, רמברט פרוטי וילחובצקו, רמברט פתקילסי נעימובי זובו על תקן המרגיע, נכון? וזה משהו שלא ציפית לראות דווקא. לא, בדרך כלל יהיה לו שחקן לשעבר, שחקן נבחרת בולגריה. בתור עוזר מה... ב-9.81, 5.40 לסיום. קאלו יניבנוב על המגרש חזרה, חוזרת החמישייה הראשונה כמעט לגמרי, יחד עם וליקוב, וקאלו יניבנוב עם השתיים. חמישה על ארבעה, בראן רמירס עוצר לשלשה, מחתי ikävästi Seppälän heitot Herrala Seppälälle. Hilari Seppälä, toinen yritys kaukaa ja kyllä käy.